אני פה בחנות של מפעל פייס אצל יוני. אנחנו קונים כרטיסים של ה-5 וה-10 שקל בסיבה מסוימת. אם יש לי פה שטר של 50 שקל, כמה היא שווה? 50? שווה 50 שקל, נכון? שווה 50 שקל. עכשיו, מה אני יכול לעשות עם השטר הזה? אני יכול לקנות מגש פיצה, נכון? מה אני יכול לעשות עם ה-50 שקל הזה? יפה, אני יכול לקנות משהו בשווי 50 שקל. עכשיו, אם אני אקח את השטר הזה, תסתכלו טוב, ואני מקמת את זה. לא, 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 לא. כמה השטר שווה עכשיו? 50 שקל, נכון? יפה. בוא נלך שלב יותר מתקדם. אם אני אקח את השטר הזה, ישים אותו על הרצפה, ידרוך על זה. כמה השטר הזה שווה? כמה השטר שווה? מה? למה עדיין 50? כי אני מנקד, אני מסדר את זה, והשטר שווה 50 שקל. בואו ניקח עוד שלב. אני אקח את ה-50 שקל האלו. אני אקח את ה-50 שקל האלו, בסדר? אני שם את זה בתוך כוס מים. לא! מה אתה עושה? שם את ה-50 שקל בתוך כוס מים. כמה השטר הזה שווה? 50 שקל. אני מוציא את זה המים, מייבש את זה, ומה זה שווה? מה זה שווה? 50 שקל. בואו נלך עכשיו יותר מזה. אם אני אקח את ה-50 שקל האלו, בסדר? ואני קורע. לא, לא, אתה לא קורע. לא, תן לי לצאת, אתה יודע למה, הוא לא רוצה להיות מורה בעבירה פלילית, לקרוע שטר זה עבירה פלילית, אז אני לא אקרא את השטר, אבל אם הייתי לוקח את זה, מכניס את זה לתוך השירותים, בסדר? כמה השטר הזה שווה? 50 שקל, אני מוציא מנקה, ואני מסדר אותו וזה שווה 50 שקל, שווה מגש פיצה, נכון? שווה 50 שקל. מה אני מנסה להגיד פה, רבותיי? אני מסתכל על זה בצורה כזאת. לפעמים אנחנו ה-50 שקל. אנשים יכולים לקחת אותנו, לדרוך עלינו. אנשים יכולים להכניס אותנו במקומות מסוימים. אבל השווי שלנו תמיד נשאר אותו דבר. השווי שאני שווה, אני הרב משה לנדסמן, שרבי, אף אחד לא יכול לקחת את השווי שאתה שווה. לפעמים יכולים לדרוך עליך, אפילו יכולים לקרוע אותך. אבל אף אחד לא ייקח את הדבר הזה שאתה שווה. לא משנה מה יהיה, מה יקרה. אז עם זה, הבאתי היום, לכל אחד, הבאתי כרטיס של, כרטיס לוטו. עכשיו, אני נותן לוטו לכל אחד. איפה? אז אם אתם לא מגרדים את זה, השווי של הכרטיס יכול להיות כל שווי שבעולם. כל שווי שאתה אומר. אתה אומר לעצמך, זה שווה 1,000,000 שקל וזה בכיס שלי. ברגע שאתם מגרדים את זה, אתם מחליטים כמה הכרטיס הזה שווה. הרבה פעמים אנחנו מחליטים לעצמנו. מגרדים את עצמנו, אנחנו מחליטים כמה אנחנו שווים. $1,000,000. אבל אתם יכולים להחליט האם לא לגרד את עצמכם, לא להוריד את עצמכם לשפל, למקום נמוך, אלא אתם יש לכם את הכוח להחליט מי אני ומה אני שווה. אתם קולטים אותי? מבינים אותי? מבינים את הדבר הזה שאני רוצה להביא, את הביטחון העצמי הזה? אז אני הולך לחלק לכל אחת מכם. ואני עושה איתכם דיל. 50-50. אם אתם מגרדים את זה לפני סוף השנה, לפני סוף השנה, אז הזכייה הולך אליי, לרב לנצמן. אם אתם מגרדים את זה בסוף שנה, מחכים עד סוף השנה, ואתם מגרדים את זה, אז זכייה זה חצי-חצי. זכינו במיליון שקל, הרב לנצמן מקבל 500,000 ויצחק מקבל 500,000. או אתה מקבל 500,000, או בנסי אתה. בסדר? זה חצי-חצי. אני לא רוצה שתורידו בערך שלכם. אתם מחליטים כמה זה שווה. יש אנשים שלפעמים זוכים בפייס,
והם לא יודעים שהם זכו בפייס. הם מסתובבים כמו קבצנים, כמו אנשים פשוטים, ובעצם הם מיליארדרים. לפעמים אנחנו עושים טעויות לעצמנו, מורידים את עצמנו, את היכולות שלנו. אנחנו מורידים את הגבולות שלנו. אנחנו פוגעים בעצמנו. נכון דבר כזה קורה לפעמים? אבל לפעמים גם להפך, אנחנו מעלים את עצמנו. אז כל אחד פה יקבל כרטיס זכייה. מה? זה דבר כזה, אני חייב לדבר. מה אתה חייב? אז אתה זוכה. רגע, אתה טיפוס שמתמכר לזה? לא, אבל אני רוצה לה... אסור להתמכר. אם לא הייתם מעל 18, היה אסור לי לעשות דבר כזה. אני לא יכול להתמכר דבר שאני יודע שהיא לא באה לי. מה קורה שם? מגרד את זה אחרי סוף שנה? אם תגרד את זה אחרי סוף שנה, תשמור את זה בכיס. כל השנה, כל השנה הוא חושב לעצמו. רגע, אולי יש לי בכיס 50,000 שקל? המחשבה הזאת! הרי אנחנו יכולים להחליט בכל רגע נתון, בלי זה, לא קשור לזה, אנחנו יכולים להחליט בכל רגע נתון. אני בן אדם שווה הרבה, שווה מיליונים, אני בן של מלך, מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא, אני הכי תותח בעולם, אני שרעבי, אני יצחק, אני בן צי, מי שאני, אני מחליט מה אני ומי אני, אני מחליט העוצמות. אתם קולטים? כן. יש?